שיהיה שבוע מבורך לכולם, נשמע ונתבשר בשורות טובות עלינו ועליכם אמן כן יהי רצון. קראנו בסוף פרשת שלח לך על הפסוק שאנחנו מזכירים אותו בוקר וערב, דבר אל בני ישראל ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם. כאן עמדו רבותינו, הלכה בשולחן ערוך, אדם צריך ללבוש טלית בבוקר וטלית בערב. טלית בבוקר, בזמן שאומרים לשם יחוד קודשה בערך ושכנתה, הרי אנחנו מכוונים לפתור בזה את הטלית הקטנה שנמצאת בתוך גופנו. ידוע שהציצית עצמה יש לה כוח, לתת לאדם כוח, ועוד יותר שאדם עטוף לא רק במצווה אחת שהיא טלית, אלא גם בכל התורה כולה. וגם המחנה המשותף, למה נשמחה פרשת ציצית ופרשת מקושש עצים, מה זה קשור? אין בעיה, מקושש, הוא עשה מעשה חמור, אנחנו מבינים. אבל מה זה קשור לציצית? אלא כתב הזוהר הקדוש בפרשת יתרו בדף פייחד. כל מן דנתיר יומא דשבתא, כאילו נתיר אורייתא כולה. וכל מן דמחלל יומא דשבתא, כאילו כפר בכל התורה כולה. ומה עשה אותו מקושש? עשה חילול שבת. זאת אומרת, שאדם שמחלל שבת, הוא לא עובר רק על חילול שבת, הוא בעצם כפר ועבר על כל התורה כולה. אז למה נשמחה פרשת ציצית לפרשת מקושש? לומר לך, כשם שטלית שקולה כנגד כל התורה, כידוע, חידה כתב גמטריה, צדיק יוד, צדיק יוד תו של ציצית, שהוא גמטריה 600. עוד 8 חוטים ו5 קשרים, זה תרייג. יוצא שאדם שבעצם מדקדק ללכת עם טלית גדול בבוקר בתפילה, ובמהלך כל היום כולו, עם טלית קטנה, הרי שבעצם הוא זוכה לקיים בזה את כל התורה כולו. ולהבדיל, אדם שמחלל שבת, אז אחד מהתיקונים שלו גם כן, שיקבל על עצמו, הרי ידוע, שאדם שהיה מחלל שבת בפרסיה, חוץ מזה שצריך ללמוד הלכות שבת, את ההלכות הקשורות, כן? אדם צריך לדעת, לתקן את עצמו בזה, שהוא הולך עם טלית קטנה, לפעמים יש לאנשים, יצרה כזה גדול, הולכים עם טריקויים, הולכים כל מיני דברים, תוסיף ציצית, מה יש? חביבי, הבאים אנשים לפעמים מתייעצים איתי, אולי הרב אני רוצה לעשות ספר תורה. למה? ספר תורה וספר תורה. מה יש בכל הספר תורה? יש בתרג מצוות. אז הספר תורה עולה 100,000 שקל. הציצית הקטנה, הכי פחות מעודרת, עולה 20 שקל. היותר מעודרת 50 שקל. צמר החלים, עם כל ההידורים, עם כל הציציות שיש מסביב, 100 שקל. ובזה אתה בעצם מרוויח תרייג מצוות. הגע עצמך לפעמים, היצר הרע בעוונות הרבים, מחשיך את המוחים של האדם, כן? לא לוותר על טלית קטנה, לא ביום ולא בלילה. ללכת עם טלית קטנה כל הזמן. בפרט היום שברוך השם, קל. מה נגיד, פעם היה קשה חם, יש מזגנים היום. ולא על חשבון אף אחד. העיקר לשים טלית קטנה על עצמך. אז גם אם קשה לך ללכת עם צמר רחלים, אז עכשיו ברוך השם תליתו ציציות קטנות, בזה אדם מתעטר ומתעטף, וברוך השם זוכה לשמירה יום יומית 24 שעות, זה שמירה שאין לה אך ורע בעולם. נוסף לכך, ידוע שבעוונות הרבים והרעים, ביום פטירתו של האדם, הרי מי שילך איתו וילווה אותו ויכנס איתו עד הקבר, זה תלית הקטנה. זה הדבר היחידי שמלווה את האדם. מכל התרייג מצוות שיש לנו, כן? מכל התרייג מצוות שיש לאדם, מצווה אחת הולכת ונכנס איתו לקבר, בפנים, כן? עד שמכסים אותו מורידים את התלית. איזה? התלית הקטנה, כן? היא הליווי האישי של האדם עד פטירתו. היא מלווה ויש לה כוח והגנה להגן ולשמור על האדם, רק באדם שהניח אותה כל ימיו. לא יועיל שאדם יגיד בצוואה שלו, אני רוצה, תקברו אותי עם טלית, כן? תגיד לך טלית, מה אתה עכשיו נזכר? כן? אם שמת אותי כל הזמן, והייתתי יד ביד, ולכת נגדי, אני אלווה אותך, ואני אמליץ צובעתך. ידוע, המעשה שהיה עם הגאון הגדול, סנגורם של עם ישראל, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, עם אחד, היה מהלך בפרווריה של ברדיצ'וב. הוא שמע ככה מאיזה בית, איזה קול יללה. שמע קול נאי, שמע קול בכי. נכנס רבי לוי יצחק וראה שאיזה טלית מונחת על השולחן.
שאל מי בבית, מי כאן? אף אחד לא ענה. מי כאן? אף אחד לא ענה. מי כאן? אז מי בוכה? שמע את אותו מלאך שהיה ממונה על הטלית, כן, בוכה. בוכה למה בעל הבית נסע לסופש, נסע לסוף שבוע, כן? נסע ליריד, לקח איתו צדנית, לקח איתו בשרים על האש, לקח איתו מנגל, כן? הדבר היחידי שלא לקח איתו זה הטלית. אז היא בכתה, נפגעה הטלית. אמר לה רבי לוי יצחק, הוא נסע לסופה של כמה ימים ויחזור. יגיע יום, כן, יגיע יום, שרק את תלכי איתו והכל יישאר פה. היום הוא נסע, הוא לקח איתו את הכל ואת נשארת. אבל יום אחד, רק את הטלית, רק את תלווי אותו עד יום האחרון. כך אמר לה רבי לוי יצחק. יש בשולחן ארוך חלק אור החיים, סימן י' א' בהלכות ציצית, כך כתב הקף החיים בסעיף קטן י' ז'. כתב שם הרב, מי שיש לו כאבי שיניים, אז ורוצה לקיים מצוות קשירה בציצית, אז עם השיניים שלו, יקרא את הציציות הקודמות הישנות, כן? וזה סגולה בדוקה לכאבי שיניים. מי כתב את זה? הקף החיים. וידוע דבר רמז יפה. ידוע מה הקשר בין כאבי שיניים לבין ציצית. אז בגלל שכואב לך ציצית, ואתה תקרא את הציציות, אז אתה יחלפו לך שיניים. אז מכל דבר נעשה סגולה. אומר הרב בבוקר, אנחנו מברכים בברכת ציצית, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף, למד. בציצית, בית. לב. יש לאדם למד בית שיניים. אומר הרב, הוא רמז יפה, שבזה שאדם מתקן את הציציות שלו בפה, כן? אז הוא יתקן את השיניים שלו. נוסף לכך, ידוע אנחנו מזכירים פסוק בתהילים, ומשפטים בל ידעו, כן? משפטים בל, שהוא גמטריה 32, כנגד 32 שיניים שיש לאדם. בהגדה של פסח אנחנו אומרים, כנגד ארבעה בנים דיבר התורה. אחד חכם. אחד? רשע. מה כתוב אצל הרשע? אצל הרשע כתוב, אף אתה אקהה את שיניו. מה הכוונה אקהה את שיניו? מה הכוונה תיתן לו איזה מכה בשיניים? אלא הכוונה, אתה רוצה לדעת מי צדיק ומי רשע? צדיק יש לו 32 שיניים. רשע אקהה את שיניו. מה זה אקהה את שיניו? תספור לו כמה שיניים יש לו. הרשע של האגדה, יש לו רמז, אין כאן המקום להאריך. יש לו 31 שיניים, כן? לדעת שאדם ששן אחת שעובדת לו, הוא יורה בצדקתו. לכן, בזה שאנחנו אומרים, להתעטף בציצית, אנחנו מתקנים על זה סגולה נפלאה. נוסף לכך, הגאון הגדול, רבי רפאל מברשד, כתב על המשנה במסכת במציאה בדף ב' עמוד א'. המשנה אומרת, שיניים אוחזים בטלית. אומר הרב, כשיש לאדם שיניים וגם שיניים שהם אוחזים, כואבים לו השיניים, התשובה בטלית, כן? בזה שתיקח טלית ותתקן אותה ותסדר אותה, זה יהיה התיקון שלך. נוסף לכך, עוד רמז כתב הרב, אדם שיש לו הפרעות, יש לו בעיות, כן? אז אם יש לו בעיה לצערי הרב, דברים שמפריעים לו, שיניים אוחזים, התשובה זה בטלית, כן? תבדוק את הטלית שלך ותבדוק את הציציות שלך, מה טבעם, ועל ידי שבעצם תבדוק את הציציות שלך, תתקן אותם, אז הכאבים והצרות והמחורים שיש לך, דרך הציצית יחליפו לך. נוסף לכך, אצל בועז כתוב, בייחוד בועז, הרי בועז היה מבוגר כשהתחתן, הרי בגיל כמה? בגיל 100? בגיל 120? וכמה היה בועז? זה היה החתן הכי מבוגר בהיסטוריה, בגיל 400 שנה. 400 שנה התחתן, וזה אחת חמד ועדה קטנה, כן? צעירה לימים. מה בירכו אותו? בירכו אותו, אמרו לו, ייתן אדוני את האישה הבאה אל ביתך, כרחל וכלאה, אשר בנו שתהם את בית ישראל. ככה מתחתן. הרב קורא לך את הכתובה. לפני קריאת הכתובה, כתוב, אומרים כל מיני פסוקים, כמו ברכת כהנים, נקרא שמו פסוקי הצלחה, כן?
יצא טוב על החתן ולכלה. מה אומר לחתן ולכלה? מברכים אותם, ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך, כרחל וכלאה. מה אתה עכשיו מברך אותה? עכשיו הוא התחתן עם זה אחת, עם שירן, כן? הוא התחתן עם מורן. יש לו קלה אחת. מה אתה אומר לו עכשיו? אני מברך אותך עכשיו, שיהיה לך שתי נשים. ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך, כמו מי? כרחל? אתה מקלל אותו. רחל ולאה היו נשותיו של מי? של יעקב. היו צרות זו לזו. אדם שיש לו שתי נשים וגרות באותה דירה אחת, צרות עין, מה נעשה? אנחנו יכולים לשנות סדר בראשית. אם כבר, קח דירה אחת בשבילה, ולשנייה דירה, וככה לא קרב זה, זה כל הלילה. אבל להניח שתי נשים, אם אחת לא מסתדרים, אם שתיים, חמד על יצלן, איך יעזר? אשר יעזר אותם האדם, וחי בהם לעולם. ופה אתה מברך את החתן והקלה כביכול, ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך, כרחל וכלאה, אשר בנו שתן, אבל שתיהם, אשר בנתה רחל, וזהו זה, או אשר בנתה לאה. אז אמרתי רעיון נפלא. כשמדובר במקום שיש יראת שמיים, לא רואים את הנגיעות האישיות שלנו, כן? רחל ולאה היו דבקות במטרה שלהם. אמרו, אנחנו הולכות לשמש את גדול הדור. אבל אנחנו צרות זו לזו, טבעי, דבר לגיטימי ביותר, שאישה יכולה להתקנות, ואין ספק, וככה משנה מונה במסכת יבמות דף בית עמוד א', 15 נשים פותרות צרותיהן וצרות צרותיהן. אין מה לעשות. מה זה צרה זו לזו? צרה זה מלשון צרות עין, כן? אז מה אפשר לעשות? אנחנו בני אדם, כחומר ביד היוצר. אז איך אתה אומר דבר כזה לחתן וכלה? כשמדובר באחת כמו רחל ולאה, רחל ולאה, נכון שהיו צרות זו לזו, כן? אבל היו דבקות במטרה. כשהאדם דבק במטרה רוחנית ולשם שמיים, הנגיעות האישיות שלו יורדים ממנו. כשאדם לא דבק במטרה, אז הוא הופך להיות קנאי וצר עין, ועוד כהנה וכהנה דברים. לכן, גם פה אותו דבר, כן? אומרים לחתן ולכלה, כן? ברגע שאת תעשי את רצון בעלך, זה כבר לא משנה מי איתכם נמצא באותה כפיפה. יש מטרה אחת, יש כוונה אחת ללכת להקים את כל בית ישראל עצמו. ממילא לא מסתכלים, הנגיעות האישיות שלנו מתבטלות. הבאתי לזרם את זה, כתוב בתהילים על הפסוק, כי אייל תערוג על אפיקי מים. כי נפשי תערוג אליך אלוהים. אייל זה הזכר. מי זאת הנקבה? איך קוראים לנקבה? פיבי. איך קוראים לנקבה? משעדה? איך קוראים לה? תענו לי, כן? הזכר זה אייל. הנקבה זה אייל האיילת, נכון? אז לפחות דוד המלך היה אומר, כי האייל תערוג על אפיקי מים, והאיילת תערגי על אפיקי מים. מה אתה מזכיר רק את האיש? איפה האישה? תגיד גם את האישה עצמה. אלא אמרתי לפרש, ידוע, האיילה, האיילת עצמה, כשהיא רוצה ללדת, המצב שלה לא טוב, כן? הצירי לידה שלה קשים מאוד, לא יעזור לה, לא ניתוח קיסרי ולא אפידורל, שום דבר, כן? מה שלא תעשה לבלון, מה שלא תעשה, שום דבר לא יעזור לה. מי גורם לה לילד? מדרש אומר שהקדוש ברוך הוא שולח לנחש, שעל ידי כוח הארס והקשה של הנחש הוא מקיש אותה באותו מקום, ככה נפרץ הילד על הלידה שלה. אבל המדרש מוסיף דבר נפלא. האיילה היא חסידה. מה החסידות שלה? כתוב שבאות חברותיה של האיילה בשעת הלידה שלה, שעת הלידה שלה, ואומרות לה, תעשי לנו טובה, תביאי לנו כוס מים. אין להם גומח הרי, כן? אז תביאי לנו איזה כוס מים. עכשיו היא קורעת ללדת, צירים, השם ישמור ויציל. עד כדי כך שהנחש צריך לבוא ולהקיש אותה. מה היא עושה באותו רגע? מחמת שהיא חסידה גדולה, כל החושים שלה מתבטלים, והיא בעצם עורגת על אפיקי מים, ומביאה להם מים בשביל לשתות לחברותיה שלא יכולות לערוג על אפיקי מים. אומר המדרש, אז למה דוד המלך אמר, כאייל תערוג? תגיד כאייל וכאייל לא. באותו רגע שהיא בשעת הצעירים שלה,
והיא שומעת את הבקשות ואת התחנונים של חברותיה, היא כל כך דבקה במטרה, שאפילו מהכאבים שלה היא שוכחה. ובאותו רגע אומר המדרש, האיילה הזו הופכת להיות אייל, היא נפקעת מנקבה והופכת להיות זכר. לכן דוד המלך אמר, רק כי האייל תהרוג, הוא לא אמר כי האיילת, למה? כי האיילת בשעה שהיא צריכה להגיע ולהרוג על אפיקי מים, היא הופכת להיות אייל ולא איילה. למה? היא דבקה במטרה שלה. יש לה צירים, יש לה כאבים, הצירים, הנגיעות שלה אישיות מתבטלות, והופכת להיות בדיוק כמו אייל. ושאמרתי, כרחל וכלאה, אשר בנו שתיהם, איך אתה מאחל לחתן וכלה, אשר בנו שתיהם, איך זה יכול? תגיד, כמו רחל, כמו לאה. לא, נכון שרחל ולאה היו צרות זו לזו, וקשה להניח זוג בכפיפה אחת. אז איך הם שתיהם בנו את בית ישראל? בונים את בית ישראל כשאין נגיעות אישיות. אחד מהדברים שמבטלים מהאדם את הנגיעות האישיות שלו, זה תלית, שאדם מתעטף בתלית, ואדם ברוך השם זוכה ללכת עם תלית קטנה. לכן אני אומר, תשפיעו על עם ישראל כולו, ותשפיעו על הציבור שילכו עם תלית קטנה, שזה מצווה קטנה, מצווה זולה, מצווה לא יקרה כמו שהגאון מבין לה, בזמנו, לפני פטירתו, עמד ולקח תלית קטנה ובכה, אמרו לו למה הרב בוכה? אמר להם, כי תלית קטנה עולה היום כמה רובלים קטנים, שבעולם הבא אני ארצה לקיים מצווה הכי זולה בעולם, כמו תלית קטנה, שעולה כמה רובלים, אני ארצה לקיים, ולא יהיה באפשרותי לקיים את המצווה הזאת. השם עליכם יחיו. שיהיה שבוע מבורך לכולם.